אני נולדתי בדמשק. בדמשק שבסוריה, באיזו שנה? אני נולדתי לפי מה שרשום אצלי בשנת 1941. זה לא כל כך מדויק, אבל זה השאלה שכתובה אצלי בתעודת זהות. למה זה לא מדויק? כי אני אגיד לך את הסיפור שלי, אז תדעי. עלו לארץ, אנחנו 8 ילדים, 3 אחיות ו5 אחים, בנים. אני האח הכי צעיר מכולם. אז תהליך העלייה לארץ, באו פה מהארץ, פעילי עלייה. אז קודם כל לקחו את הצעירים, זה האחים שלי. לקחו את הילדים, את האחים המבוגרים ממני. באיזה שנה? אני חושב שהם, אם אני עליתי בשנת 45, אז כמה שנים לפני. כמה שנים לפני הם עלו לארץ. נגיד 40 או 38, משהו כזה. עלו לארץ, והם כל פעם באו, לקחו 2 ילדים, ונסעו, לקחו את האחיות שלי. אחות אחת נשארה בדמשק, כי הייתה נשואה. ושתי האחיות הגדולות יותר, הם עלו לארץ. אז לקחו את האחיות שלי, בראש ובראשונה לקחו את הבנים. היה להם חשוב, בנים, שיהיה מי שיעבוד בקיבוצים. זה מה שחשוב, וזה בסדר, אין לי טענות. אחר כך לקחו את האחיות שלי, ובסופו של דבר, אני נשארתי יחד עם אמא שלי שם. אני הייתי עוד ילד קטן, בן 4 או 3, ילד קטן. ואמא שלי אומרת, מה נשאר לי פה? אחת נשואה, מסודרת, עם בעלה. מה נשאר לי פה? אני רוצה ללכת עם הילדים שלי. אז לקחו אותנו פעילי עלייה ארצה. דרך אגב, אחד האחים שלי, הוא עלה בעלייה לגלית, עם דרכון, עם הכל. מדמשק, אחד האחים הגדולים שלי, והוא בא לקיבוץ שפיה, ושם הוא גמר את הלימודים שלו, בקיבוץ שפיה. יתר האחים שלי, הם צורפו לקיבוצים בארץ, שאז מקובל. אני עליתי ארצה יחד עם אמא שלי, יחד עם קבוצה של בערך אותם גילאים, של אמא שלי, שנשארו שם, ולקחו אותנו לאיילת השחר, קיבוץ איילת השחר. ואבא? אבי נפטר אחרי שאני נולדתי. וזה מה שבכלל היום שומעים ממה שהוא נפטר, אז זה לא נתפס. למה הוא נפטר? אבי נפטר מדלקת ריאות. לנו היה בדמשק בית גדול, שאבא שלי קנה אותו, בית גדול, ובבית הכנסת בהתחלה, בכניסה לבית שלנו, היה בית כנסת. איזה? של דמשקאים, אני לא זוכר. לא זוכר לכם. אני לא כל כך מעורב בפרטים רוב הדברים מה שאני מספר, זה מה ששמעתי מאמא שלי ומהאחיות שלי. כן. כי אני לא הייתי כל כך מעורב שם. באיזה שכונה גרתם? אנחנו הגענו ב-44-45. לא, שכונה, באיזה שכונה גרתם? באיזה שכונה? לא זוכר את השם. זאת הייתה אבל שכונה יהודית או... לא, שכונה יהודית. ואבי יצא היה כל בוקר, היה לנו סלון למטה מזכוכית, חצר ענקית, והיה לנו למטה סלון מזכוכית. ואבי היה יוצא כל בוקר לבריכה, עם מגבת, רוחץ פנים, מתקלח ומתארגן ליום חדש. היו לנו שכנות שגרו שם סמוך אלינו, היו רואות את האבא שלי יוצא, היה גבר יפה, לא כמוני, והיו נהנות לראות אותו ומחאות לו כפיים, וזה היה מעודד אותו לצאת כל בוקר שמה לבריכה. באחד הימים הוא התקרר שם, חטף דלקת ריאות.
ומהדלקת ריאות הזאת הוא לא התאושש, הוא נפטר. ואימא שלי נשארה בודדה עם 18 ילדים. עכשיו, לאבא שלי הייתה מתפרה בדמשק. ואחותי הגדולה הייתה אז בת 14, משהו כזה, סדר גודל, עבדה במתפרה של אבא שלי. ואז בתקופה ההיא, הצרפתים שלטו בדמשק. גם האחיות שלי והאח הגדול שלי, הגדולים, הם הספיקו ללמוד באליאנס בדמשק. והם ידעו צרפתית, אני לא למדתי כלום, יצאתי כמו שיצאתי, בדמשק, חוץ מהחדר שהיינו הולכים. ובלוויה של אבא שלי, שהוא נפטר, קודם כל, הקליינטים הטובים שלו היו אנשי צבא מדמשק, מהצבא הצרפתי. כן. היו באים לתפור אצלו חליפות, וגם במשטרה של דמשק, של הסורים, גם היו באים לתפור אצלו חליפות. לנו היה קשר מיוחד עם הערבים, עם הסביבה שלנו. אמא שלי ידעה לטפל, תפסה שיטה לטפל בתינוקות שנולדים עם קילה. וקוראים לזה היום? בקע? בקע? בקע. תינוקות שנולדים עם בקע. ואמא שלי התמחתה בנושא הזה, והיו באות אמהות של ערבים שנולדו עם בקע, הייתה מטפלת בהם. הייתה לה קשירה מיוחדת, הייתה קושרת, וילדים היו נרפאים ויוצאים מזה. ככה שהם פחות או יותר היו בני בית אצלנו. הערבים, היינו ביחסים טובים מאוד עם הערבים. הייתה רק שם בעיה עם הקציני משטרה שם. לא בעיה כאילו מי יודע מה. הבעיה שהם רצו ליהנות איך להגדיר את זה? מהחיים הטובים שלנו. היינו לנו עסקים טובים, והקהילה עבדה יפה והתפרנסנו יפה. וכל פעם שאיזה קצין רצה לקנות איזה טבעת זהב לאשתו, או צמיד, היה עובר בשכונה, לוקח אחד מהיהודים שלנו, מאלה שנסו, שם אותם במעצר, זה היה התהליך. מטלפנים אלינו, היו אחד מהבכירים שלנו, מהסורים, היה הולך למשטרה, הוא יודע כבר מה הוא צריך, מביא את הצמיד או את הטבעת זהב או מה שצריך אותה, והיו משחררים אותו. זה היה תהליך שהיה קורה פעם במספר חודשים, כל אחד קצין אחר. אבל בכללי, היינו נכנסים טובים מערבים, וגם בלוויה של אבא שלי, היו שם מאוד ערבים וצרפתים מהצבא, באו ללוויה של אבא שלי, זאת הייתה לוויה ענקית בדמשק. בן כמה הוא היה כשהוא נפטר? אבי היה נפטר, שהוא נפטר נדמה לי 45-7, משהו כזה. צעיר מאוד. ואז המתפרה, אחותך טיפלה במתפרה או? לא, היא לא טיפלה במתפרה, כי היא הייתה עוזרת לאבא שלי. את הגזירה ואת התפירה עצמה. הוא היה עושה, היא הייתה עוזרת לו. אבל תוך כדי שהיא הייתה עוזרת לו, היא למדה גם. אבל היא לא הייתה יכולה כאילו לתפור חליפה לבד. כן. לגזור למידות, זה היא לא הייתה יכולה. אז זה הסיפור שלנו בדמשק. אז אבא רק, איך קראו לו? משה. משה. ואבא נולד בדמשק? לא, אבי נולד בלבנון. אבי נולד בלבנון. איפה? בביירות? אני חושב בביירות. למשפחה עמידה עשירה. הוא הכיר את אמא שלי, בדיוק איך אני לא יודע, הוא הכיר את אמא שלי בדמשק, אמא שלי בדמשק. איך קראו האמא? אמא שלי יפה, ג'מילה. ג'מילה. למשפחת? למשפחת, אמא שלי הייתה משפחת, איך דוד שלי הזה, קראו לו, אסלן. לא, אסלן זה חלק. חלק. במשפחת חלק? כן, אמא שלי משפחת חלק. אנחנו קיבלנו את המשפחה של אבא שלי כנהוג. כן.
אבל אמא שלי ממשפחת חלק. כן. והסבא שלי גם היה איש עמית בדמשק. לימים היה, אחרי שאבי נפטר, אבי הכיר את אמא שלי בדמשק והוא בא, והאמא של אבא שלי לא כל כך מצא חן בעיני השידוך הזה, ושהוא צריך לעזוב את ביירות ולבוא לדמשק, לא מצא חן בעיניה. אז היחסים לא היו כמו של כלה וחותנת, בואי נגיד, פחות או יותר פלוס מינוס. כן. לימים אחרי שאבי נפטר, באו נושים לאמא שלי, היה חובות על הבית. רוצים את הכסף, או את הבית, את הכסף, מה שחייב. הסבא שלי, האבא של אמא שלי, היה איש עמיד. אז היא פנתה אליו, אמא שלי, אמרה, תשמע, תראה מה יהיה איתי? יש לי 8 ילדים, מה עם הבית? הם יורדים לי פה, יושבים עליי, רוצים את הכסף. אז הוא היה איש, דרך אגב, הוא באמת בגיל 110, משהו כזה, חיים ארוכים היו טובים. אז הוא אומר לעצמי, תלכי עכשיו, תבואי בעוד יומיים. אני אדאג לך. למה תלכי עכשיו, תבואי בעוד יומיים? הוא היה נשוי פעם שנייה. אז הוא לא רצה שאשתו השנייה, תשמע לא, תדע איפה אשתו את הכסף. ולתת לה כסף על יד אשתו השנייה. זה היה בסתר. תבואי בעוד יומיים. באה בעוד יומיים שאשתו, יש לה פעילות, הייתה בבית. כמה את חייבת, ככה וככה וככה, נתן לה חבילה. לכי צודק את כל העניינים שלך, הלכה, סדרה את העניינים ופטרה אותנו מהחוב של הבית. היות ואחותי הקטנה, אחת האחיות הקטנות שלי, הייתה נשואה ונשארה שם, אז היא לקחה את הבית. היא לקחה את הבית והם גרו שם. לימים, הבעלה של אחותי, הוא היה בעל מקצוע בחסד עליון, בריקוע נחושת. הוא היה עושה ריקועי נחושת, משהו לא רגיל, דברים יפהפיים. והוא פיתח את העסק בצורה כזאת גבוהה ומרשימה, שהלא יצאו לאירופה, של ריקועי נחושת. אבל שאין לי פה לראות לכם משהו. והוא התפתח והיו הרבה פלסטינאים שעבדו אצלו ערבים. בעסק, זה היה עסק גדול, כי היה לנו בית גדול, והיה בית מלאכה גדול, בריקוע נחושת, והם עבדו שם, והייתה פרנסה לכולם. זה פחות או יותר מה שבשלב הזה. לגבי, כשעלינו לארץ, אני ואימא שלי, אנחנו עלינו ברגל. ברגל. כן. כי היינו הולכים רק בלילה, וביום היינו מתחבאים במנהרות. ואני הייתי ילד... מה? אתה זוכר את הצעידה, את הדרך? את הקטע הקטן הזה כן אני זוכר. כי אמא שלי לקחה אותי ביד אחת. עכשיו, ביד שנייה היה לה סל עם כל מיני דברים יקרי ערך, שהיא חבל לה לשיר שם, לקחה איתה את הסל הזה, וככה היא הלכה איתה. והיו עוד גברים ומשפחות שעלו איתנו ביחד, לא היינו לבד. אבל זו הייתה קבוצה של גברים ונשים מבוגרים כבר. כן. ואני הייתי הילד היחידי שעליתי יחד עם אמא שלי. אז בשלבים מסוימים של העלייה, היו שם, עזרו לה לאמא שלי לסחוב את הסל ולהרים אותי, כמה יכולתי ללכת ברגל. אז אחד הגברים אמר לעצמי, גברתי, אני מצטער מאוד, זרק את הסל עם הדברים העיקריים. עם הילד אנחנו נעזור לך, אבל זה לא. בסדר, השאירו את זה שם. הסיפור הכי מעניין היה לנו מדריך ערבי. וביום הוא מכניס אותנו למנהרות, ובלילה אנחנו הולכים ברגל. עכשיו מדי פעם, הוא היה רוצה שיהיה לו קצת כסף מכל העסק הזה. כן.
היה סוגר אותנו, בא לקבוצה, חבר'ה, או שתתנו לי את הזהב, את התכשיטים, את כל מה שיש לכם, או שאני עוזב אתכם והולך. מה, תעזוב אותנו ותלך? מטילים. וככה זה הלך עד שהגענו לגבול באיילת השחר, שם היו פעילי עלייה, לקחו אותנו, ולאיילת השחר. באיילת השחר היינו חצי שנה, אני ואמא שלי, עם כל מה שמשתמע שם. אני הייתי הילד של כולם, הייתי הילד הקטן היחידי, אולי היה עוד אחד, לא זוכר. אז הייתי צעצוע של החבורה. כל אחד עשה. והאחים שלך, איפה הם היו? האחים שלי, לא, הם היו בקיבוצים. קיבוצים אחרים. כן. אבל הם נגיד, הם ידעו שהגעתם? הם באו... הם ידעו שידענו. אבל אז לא הייתה כל כך תנועה חופשית לבוא ולבקר אותנו. כן. לעומת זאת, שתי האחיות הגדולות שלי, הם לא הלכו לקיבוץ. היה לנו איזה קרוב משפחה, דמסקאי, שעלה לפנינו לארץ. הוא בא אליהם, הכיר את המשפחה, הוא בא אליהם, אומר, אתם יודעים מה? בואו נזכור לכם חדר בשכונת התקווה, ותגורו, תתפרפו שם. שתי האחיות שלי, האחות הגדולה, היא הייתה תופרת, היא לא הייתה תופרת מומחית לנשים, אבל היא ידעה לעשות עבודות לגברים בלבד, מה שלמדה. לעומת זאת, האחות הקטנה יותר, הייתה תופרת סלונית, הייתה מומחית בתפירות לנשים. משהו. והם גרו בשכונת התקווה, בבית, חדר קטן מזה שכלל את השירותים החדר וגם את המטבח ואת הכל, חדר אחד. הם גרו שם והם עבדו. אחת האחיות, זאת שהייתה מקצוענית בתפירה לנשים, היא עבדה ופרנסה פחות או יותר את המשפחה. ובעל הדירה שהזכיר לנו את הדירה, היה בלשון המעטה לא הכי נחמד בעולם. הוא כל הזמן הציק להם, לאחיות שלי. הציק להם, ואז היה לנו שם ליד בשוק התקווה, היה שם קצב שהוא יהודי סורי מסוריה, והוא הכיר את המשפחה. אז אמא שלי הלכה והתלוננה אליו, לא, אמא שלי עוד לא הייתה. אחותי הלכה והתלוננה אליו, הוא אמר, תראה, הבן אדם מציק לנו, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. אז הוא פנה אליו, הוא אמר, תשמע חביבי, או שתעזוב אותם, או שאין לך עסק איתי. אז תחליט, עזוב אותם. משלמים לך את מה שמגיע לך, עזוב אותם. אתה לא רוצה אותם פה? תבוא, תגיד, אני לא רוצה אותם פה, אני אסדר להם מקום אחר. אבל להמשיך ולהציק להם כל יום שני וחמישי, זה לא ילך. ובזה זה נגמר, הוא הפסיק. היינו באיילת השחר חצי שנה, אני ואמא שלי, ולקחו אותנו לסוכנות בחיפה. מה עושים איתנו? אז אמא שלי לא, כלומר, לא הייתה לה בעיה, אמרה, אני הולכת לבנות שלי. לשכונת התקווה. שכונת התקווה. הלכה לבנות שלה, הלכה לאחיות שלי. ירדתי כמובן, מה יעשו איתי? להגיד שנתנו לנו איזשהם עזרה, חוץ שמו אותנו באוטובוס והביאו אותנו לשכונה, לא עשו כלום, או איזה מזרון מקש, לא יודע מה, לא משנה, זה לא קטע. וככה התנהלו החיים שם, עד שקצת צברנו, אחיות שלי בעבודה שהם צברו קצת כסף, עברנו לדירה יותר גדולה בשכונת התקווה, יותר מרווחת, ושם המשכנו את החיים בשכונת התקווה. אלי, אבל בסוריה, בעצם, אתה אומר, אבא נפטר כשנולדת, כן. לא, אחרי שנולדתי. אחרי שנולדת, אבל כשהיית תינוק, אתה אומר, כן? כן. אז ממה אמא התפרנסה? אז אמא שלי התפרנסה מהעבודה, היא תופרת, אמא שלי. אז היא עבדה? אמא שלי בעצמה הייתה תופרת. ולפני שאבא נפטר היא גם עבדה? לא, לפני שאבא נפטר היא לא עבדה. כן.
עצמי, היא גידלה ילדים, אין לה מספיק תעסוקה, מה לא בעבודה, כן, כן. אז זה מה שהיה. הייתי צריכה להתפרנס, ואתה אומר שאתה בסוריה הלכת לחיידר? איך? אמרת שהלכת... כן, כל האחים שלי, היה שם רבי, שנתן לנו שיעורי תורה. זה כאילו גן ילדים, זה היה גן ילדים שלנו. גם בנות הלכו או רק בנים? לגבי הבנות, אני לא חושב שהם הלכו הבנות, לא. כן. הבנות לא הלכו, אבל האחים שלי הלכו, כולם, אחד. וגם אתה. אני הלכתי, אבל מעט מאוד, האחים שלי היו גדולים ממני, כן. אז הם הספיקו יותר. גם את אליאנס, אתה אומר שהם הספיקו. כן. ובבית דיברתם ערבית? בבית דיברנו ערבית. היה הבדל בין הערבית בבית לערבית של השכנים? שמתם לב למשהו? של הערבים? כן. היה הבדל, אבל לא משמעותי. כן. נניח במה היה הבדל? בלחן או בטון, משהו כזה, אבל לא, הבנו כל מילה שדיברנו אחת. לא היה הבדל משמעותי. אי אפשר להגיד שזה... מה אמא לימדה אותך? מה? מה אמא לימדה אותך? אמא שלי לא לימדה אותי כלום. לא לימדה. כי היא הייתה עסוקה כל הזמן בפרנסה. גם פה בארץ, היא הייתה עסוקה בפרנסה, אמא שלי. כן. אמא שלי הייתה תופרת עם האחות הגדולה שלי. האחות היותר קטנה, היא הייתה תופרת סלונית. היא הייתה הולכת לתפור, אז היה נוהג שהיו מזמינים את התופרת ליום עבודה בתל אביב. ובתור, את אחותי היה לה ביקוש נרחב, כי הייתה תופרת, היום קוראים לזה, מה קוראים לזה היום? מעצבת או... לא מעצבת ולא נעליים. אחותי הייתה תופרת משהו. היו מביאים לה אלבום, והם מזמינים זה וזה וזה. אתה מסתכלת על האלבום, והייתה מוציאה ביגוד יותר יפה מהאלבום. כן. עכשיו, מה הקטע שלה? היו מביאים לה גם עוזרת, שתעשה את העבודות שוליים. למה? בכדי שהזמן שלה יהיה מנוצל. לדברים החשובים. וגם היא זכתה בארוחת צהריים שם. כן. זה גם היה משמעותי. אז היא התפרנסה יפה, אחותי. האחות הזאת פרנסה יפה. ואימא שלי ואחותי הגדולה, ויתר האחים שלאט לאט עזבו את הקיבוץ ובאו, עבדה בתפירה. היו נשים מהשכונה באות תופרות אצלנו, לאמא שהייתה תופרת להם. ואחותי הייתה עוזרת לה, ומזה התפרנסנו, מזה היה כסף להתפרנס ולהתקדם. ונניח מי העביר לך מסורות דמסקאיות? תראי... חגים, או נניח לקח אותך לבית הכנסת? חגים, תראי, אנחנו היינו כל כך... קהילה כל כך בשכונה, צפופה, הייתה שם דודה שלי, אחות של אמא שלי, גרה לידינו. והיה לנו שם הרב של השכונה, דרך אגב זה הרב, שעשה ברית לכל האחים שלי וגם לי. ולא רק זה, הוא גם עשה ברית פה בארץ לילדים של האחים שלי. ככה שזה דור את זה. הרב הזה היה אפשר להגיד שהוא גם... קרוב מאוד משפחה שלנו. והוא ליווה אותנו, ליווה את המשפחה בכל מיני דברים שצריכים למשפחה. הרב הזה קראו לו חכם עזור, זה השם שלו. וזה היה הרב מיוחד במינו. דרך אגב, אצלנו תפיסת הדת, אצל העדה הדמסקאית, היא לא... תפיסת דת יותר באמצע, יותר נוחה. מסורתית. מסורתית ולא כזאת קיצונית. ולמשל, דוגמה מאמא שלי, אמא שלי הייתה שומרת כשרות ושומרת שבת, והכל טוב יפה, אבל היא לא מנעה מאיתנו, הילדים שלה, לא מנעה מאיתנו ללכת לים בשבת. והיא זרמה איתנו. בעצם זאת הדעת, זה הנושא, בנושא הדעת, זה הדעת שלנו, היא לא הייתה קיצונית, כמו שיש פה היום כל מיני קיצונים כאלה וכאלה. כן. לא, כל הקהילה הסורית, הדמסקאית,
הם אנשים, בדת הם אנשים זורמים עם החיים. זורמים מהחיים. אז זה מה הוא גם היה קרוב מאוד למשפחה שלנו. הרב הזה. הרב הזה. הרב אזור. אזור, קראו לו. והוא תמיד ליווה את המשפחה, כי הוא ידע גם, היה לו כאב שאבי נפטר. והוא נורא, דרך אגב, התמונה של אבא שלי פה. תמונה של אבא שלי. תביא אותה. פה למטה. אז הוא נורא תמך בנו. וליווה את המשפחה. וככה התגלגלו השנים. הוא לימד אותך לפני הבר מצווה? מה? הוא העלה אותך לתורה, לבר מצווה? ברור, מה זה, מי? לא רק אותי, את האחים שלי. הגדולה שלו הייתה, הוא עושה ברית, גם לנו, גם לילדים של האחים שלי. הנה, זה האבא וזה האח הגדול. תראה לנו מצלמה. תרים רגע כזה בחזה, תשים את זה פה כזה, מחזיק פה. זה האבא. תרים טיפה את התמונה. תרים, יופי. וזה האח הגדול. זה תזיז את זה כרגע, מילה. תספר לנו קצת. רגע, שנייה, אני רוצה רגע שאשתך רגע תחזור למקום ואז. רגע. תתפסי למקום. כן, כן. הם דומים. פלא, אתה מתפלא. לפעמים. לא, הוא דומה יותר לאמא. כן? כן, הוא דומה לאמא. זה אבא משה לוי. כן. מוסא ז'ז'אטי קראו לו. מוסא? מוסא ז'ז'אטי. ז'ז'אטי, מה זה? המשפחה שלנו זה ז'ז'אטי. ז'ז'אטי. פה, שעלינו לעלייה בחיפה. כן. לעליית הנוער, קוראים לזה. כן. אז הם, מה זה ז'ז'אטי? לוי. ואתם לא לווים? אנחנו לווים. לא, הוא חקר את מה זה ז'ז'אטי. הוא אומר, לוי, ז'ז'אטי זה לוי, אתם בארץ ישראל זה לוי. ומה הפירוש של ז'ז'אטי? יש לזה פירוש? הפירוש הוא, לא יודע מה זה פירוש, פירוש זה... תרנגולות, לא? אבל מרדכי אחי היה לו פירוש אחר. ז'ז'אטי זה מלשון ז'ז. ז'ז זה צבא. ז'ז. אז או זה יותר קרוב לז'ז, לצבא, מאשר למשהו אחר. כי ז'ז'אטי בערבית, ז'ז זה תרנגולת. אז זה לא כל כך נראה לי. אבל זה מה שמסתובב אצלנו במשפחה, או זה תחליטו. מגדלי עופות אולי היו. או מגדלי עופות, בדיוק, אבל לוי לא מגדל עופות, וזה מה שהיה. אז שינו לכם ללוי. כן. אז זה אבא, אתה בעצם... לא, אבל כשעלינו ארצה, בתעודת זהות, בהתחלה היה רשום ז'ז'אטי לוי. אחרי זה הורידו את הז'ז'אטי. מה? ואחרי זה הורידו את הז'ז'אטי. אני לא הורדתי, אני לא יודע אם אני הורדתי. אבל מי שהוריד, הורידו. זה ז'ז'אטי לוי. כן. אולי ילדים. וזה? זה אחי הגדול. אחיך הגדול. עובדיה לוי. עובדיה. הוא עלה ארצה עם דרכון מסודר מדמשק. היה לו בעצם דרכון סורי? דרכון סורי מסודר עם דמשק, והוא הלך לשפיה, לקיבוץ שפיה. כן. תרים את זה טיפה רק שאריה רואים? כן. הוא השלים שם את הלימודים שלו בשפיה. לימים הוא גם כן עזב את הקיבוץ, הוא בא לגור איתנו, כי גמר שם את הלימודים שלו בשפיה, לא היה לו מה לחפש. והוא התגייס לצבא. פה, כשהוא היה במלחמת השחרור, הוא כבר היה בצבא,
הוא היה מדריך של טירונים, איך קוראים לפה? לבד, מדריך טירונים. יש פה, נו. איך? תל השומר. לא תל השומר. היה בסיס של מדריך, אני אזכר בשם שלו. כן. מדריך טירונים. במלחמת השחרור הוא התגייס. הנה, אז בעצם הכרת... יש לו גם... יש לו גם סרט ההדרכה. כן, כן. אז הכרת את האחים בעצם רק כשהגעת לפה. לא, אני הכרתי אותם עוד בדמשק, אבל פה הייתי יותר מעורב עם האחים שלי. כי אתה אומר שחלקם עלו, לקחו אותם כילדים? כן, אז הם היו בקיבוץ. למשל, אחד האחים הגדולים שלי, דרך אגב, נפטרו כמעט כולם, היה בקיבוץ הזורע. ואני בחופשות בתור נער, חופשות של קיץ, מבית ספר, הייתי הולך לקיבוץ הזורע, יוצא לאחי ביחד, חודש ימים, והייתי הולך איתו למטעים, לבצור ענבים או למטע, לקטוף תפוחים, כמעט כל קיץ. עד שבשלב מסוים הוא החליט לעזוב את הקיבוץ אחרי 15 שנה. למה קראו לך אליהו? למה קראו לי אליהו? למה קראו לי אליהו? אתה הילד השמיני, אז אני מניחה שזה לא על שם אף סבא. לא, לא. אליהו הנביא, אני יודע מה. אליהו. נולדת אולי במוצאי שבת? מה? זה אני לא יודע. לא יודע. קראו לי אליהו, בסדר, אני חי טוב עם זה, זה בסדר. אין לי בעיה. שם מהתורה. כן. כן. כן, לא, ככה אם זה היה לזה איזושהי... לא, קונדוטציה לא. לא. ובאיזה שנה עליתם? אני עליתי ארצה ב-44-45, ככה. ורק פה בעצם היו לכם מסמכים, זאת אומרת לא הייתה לכם תעודת לידה או תאריך מדויק. לא היה לנו שום דבר, מה שרשמו שם בשער עלייה, איפה שהיינו בחיפה, בסוכנות. מה ששאלו את אמא שלי בת כמה אני, בן כמה אני, אמרה. כמה? רשמו 41. כן. שאלו אותה בת כמה, היא אמרה, מה שהיא אמרה, אני לא זוכר, ראיתי מה היא אמרה. אז רשמו שהיא בת כמה. סדר גודל, מה שהיא אמרה, אמא שלי, אולי יש טעות אחת שנה או שנתיים פלוס מינוס. זה לא מדויק, לא שלה ולא שלי. כן. אז זה בסדר, זה הסדר גודל. זה בערך. כן, זה רשום בתעודת זהות. בסדר. יש איזה מנהג דמסקאי שחשוב לך במיוחד, נניח, להעביר לילדים, לנכדים? תראי, מה שחשוב להעביר שאמא שלי הייתה מאוד אופטימית. מאוד אופטימית, והיא לא רק שאופטימית, תראי, אמא שלי גידלה אותנו בשכונת התקווה, זה לא פשוט, בשנים ההם. הייתה שכונה מלאה בפשע, שכונת התקווה. וזה שאנחנו לא הידרדרנו לדברים האלה, זה הודות לאמא שלי, והיא חינכה אותנו. הגישה של אמא שלי הייתה, בכל בעיה שהיא נוצרה כילדים, כאלה, כל מיני כאלה, היא תמיד באה בחיבוק, יהיה בסדר, אל תתייאשו, אנחנו נעבוד ונסתדר. זה הגישה שלה כל החיים, תמיד בליטוף. אני לא זוכר שאמא שלי צעקה עליי פעם, או על אחים שלי, לא היה דבר כזה. אף פעם לא יודעים את הכל. תמיד היא ליטפה וחיבקה אותנו, והכי גדולה שלה, היא תמיד דאגה לנו שיהיה לנו אוכל בבית. אמנם לא היה מה לאכול, אבל תמיד אצלה היה אוכל. דבר נוסף, שיצאנו לעבודה כל בוקר, אחים שלי ואני, כשיצאתי לעבודה, כל עוד שלמדתי, הייתי בבית. היא בשום אופן לא נתנה לנו לצאת מהבית בלי סנדוויצ'ים, בלי אוכל. היא הכינה, סנדוויצ'ים עם חלבה, אז תצא עם חלבה. היא הייתה מכינה פשטדות עם תפוח אדמה. סנדוויצ'ים, פשטדות עם פשטדות. אין לצאת מהבית בלי אוכל. וזה היה הרגל
מאוד משמעותי. כשילד יוצא מהבית והוא שבע, אז הוא לא מתפתה לכל מיני פיתויים שיש בחיים. עכשיו, היא כל כך נטעה בנו את הנושא הזה, גם בערב שהיינו רוצים לבלות, אתם לא יוצאים מהבית בלי לאכול. תאכל משהו, לא, תאכל, מהבית לא יוצאים מהבית לאכול. עד היום אני כזה. הנה, תשאלי את אשתי. תאכל משהו, תצא שבע מהבית. מה החשיבות של זה? אתה לא מתפתה, כי אם אתה רעב, אתה לא בא ועושה כל מיני שטות כדי לאכול. ילד רעב רוצה לאכול. לא היה דבר כזה אצלנו. אמא שלי הייתה, באמת, אין היום כאלה. אולי יש. אולי יש, אני לא אקרא. מה? נשמעתי שם שכמה ומעלה. כן, עם תושייה. עם תושייה, היא גם עבדה. אמא שהיא עבדה, אבל היא דאגה שנעזור לה, היינו עוזרים לה בבית. היא הייתה גם שומרת שבת, היא לא דתייה, אבל הייתה שומרת שבת. היא הייתה מעשנת, אבל היא לא הייתה מעשנת, כאילו, ככה בשביל כיף. מעצבים שלה, מוציאה את הרגיעה שלה. אבל בשבת היא לא הייתה מעשנת. אבל היא לא הייתה מונעת מאיתנו להדליק לה את הפתליה אז, שתבשל. זה בסדר, הכל בסדר. אפשר לומר, הלוואי והיום זה אצל כולם. זרמה עם החיים, זה החיים, לזרום בחיים, זה לא מצב לעשות קשיים. גם ככה היה לנו קשה. אז לעשות קשיים על קשיים, זה לא הלך. אפשר לומר שאם אני והאחים שלי, כולנו גדלנו והתפתחנו, והיום, ברוך השם, כולנו מסודרים בעבודה, עם משפחות, עם ילדים, ולא זקוקים לפרנסה משום מקום. בעמל כפינו אנחנו מתפרנסים ועובדים והכל בסדר, לא צריכים את אף אחד במדינה. ואנחנו משלמי מיסים הכי טובים במדינה. אני לעצמי, עבדתי 50 שנה, עד גיל 70 אני עבדתי, מלא. ומה עבדת? אני התחלתי בתור מסגר, אחר כך הייתי מנהל מפעל. למדתי קורס מנהלי עבודה, קורס טכנאי מתכת, והייתי מנהל מפעל גדול ביהוד, הייתי מנהל מפעל עם 60-70 עובדים, והתפרנסתי יפה, בכבוד, והתחתנתי, ויש לי משפחה טובה, ואישה טובה, וילדים טובים, זה כל האחים שלי כאלה, כולם. אני בחיים שלי לא הלכתי למס הכנסה. כלום. המוטו שלי היה, וזה הכל מאמא למדנו, בלי רואה חשבון, בלי מס הכנסה. לא הלכתי לא למס הכנסה, ולא רואה חשבון, ולא עורך דין. אף פעם לא התעסקתי לא עם עורכי דין. וזו עובדה. ברוך השם, שאתה מנהל את החיים בצורה נכונה, לא משתולל, אז אתה מגיע למה שאתה רוצה, לחיות בכבוד ולחיות יפה. לי יש 4 ילדים, אני עזרתי לכולם, קנו להם בתים, התחתנו, עזרתי להם לקנות את הבתים. נתתי לכולם רישיון נהיגה, זה היה משהו רישיון נהיגה. נתתי לכולם לסיים אוניברסיטה, כולם אוניברסיטאות על חשבוני, הכל. וכל אחד שהתחתן, חשבוני וחשבון אשתי, זה ביחד. כן. אין לי חשבון אחר, חוץ מהחשבון שלי איתה. כן. זה החשבון היחידי. מה שהתחתנו עד היום הוא כישנו. ואין לי חשבון אחר וזה בסדר. ואני מאושר שזה ככה. אשתי גם עבדה כמובן. היא עבדה קשה, זה לא בא רק ממני. תספר את המקצועות של האחים שלך. תראי, אחד האחים שלי הוא אלוף משנה בצבא. היום הוא בפנסיה. הוא היה ראש, איך קראו לו? מצר"פ. בחיל רפואה. בזמן שהיה בתפקיד היה מפקד בית ספר לרופאים בצריפין,
לימים כל הרכש של חיל רפואה, זה היה דרכו. בלי החתימה של שלמה לוי, לא מביאים כלום. בזמנו היה רפול רמטכ"ל, שהיה צריך רופא שיניים, היה מטלפן לשלמה, שלמה, תן לי תור לרופא שיניים. זה היה, ככה עבדו הדברים. הוא היה אהוב על כולם, איש טוב ונאמן למדינה, לעבודה, לצבא, בלי כחל וסרק, הכל פיקס אצלו מדויק. זה אחד האחים, אחד השני... נגר, יש לו נגריה. הנגריה קיימת עד היום, אבל לא הפסיק לעבוד, הוא כבר בן 90. בעצם עד לפני שנה הוא עבד בנגריה שלו, בתל אביב. כן. ועובדיה ברבנות. עובדיה היה ברבנות בתל אביב. הכנסנו אותו שם בפרוטקציה לרבנות בתל אביב לעבודה, זה העבודה. והוא נשאר, למרות שהוא לא היה דתי, אבל כשהוא נכנס לרבנות, ישם כיפה, לא נעים. עם השנים, הוא צמח כל כך טוב ברבנות, וכל כך אהבו אותו. הוא היה גם, הקידום שלו היה מנהל מחלקת גירושים, ברבנות בתל אביב. מה זה אומר מחלקת גירושים? הוא החזיק שם מעמד הרבה שנים. היה לו חלק מאמא שלי. כשהיו באים אצלו להתגרש זוג ולשפוך את ליבם, הוא היה מקבל אותם בפייסנות, קודם כל פיוס וזה וזה זה. טוחן להם את המוח עד שהיו ממשיכים הלאה, לא מתגרשים. רק אם היה איזה אחד שהוא משוגע לגמרי או אחרת או משוגע, אז אולי זה היה יוצא לפועל. ב-80, 50-90%, כל אלה שבאו אליו להתגרש, יצאו נשואים מחדש. זה היה העבודה שלו. רצו לקדם אותו, הרב הראשי של תל אביב, הוא היה גם ועד עובדים של רבנות בירושלים, בתל אביב, ראש הוועד. רצו לקדם אותו ברבנות, כי הרב המנהל הראשי של הרבנות פרש, יצא לגמלאות. רצו לתת לאחי את הג'וב הזה. אז אחי היה איש מאוד מעשי, אמרתי לו, מה, אתם רוצים לתת לי להיות הרב של הרבנות? יש בזה עוד כסף, עוד משכורת? אמרו לו, לא. אמרו לו, אז תעזבו אותי, אני נשאר בזה. תשאירו איפה שאני נשאר, זה טוב לי שם, תשאירו אותי שם. כן. וככה הוא נשאר עד גיל 65, 66, עד שהוא יצא לפנסיה. נשאר ברבנות, במחלקת גירושים. אבל מה שמציג, שאחרי שהוא עזב שם, התחילו להתגרש שם. באמת, העסק התחיל לעבוד אצלו, ברבנות בתל אביב. כן, בסדר. אז זה... אברהם עבד בחברה לבניין משהב. הוא היה מנהל שם, מנהל בכיר במשהב, מנהל עבודה, איש ראשי. הוא עבד שם הרבה שנים. דרך אגב, הוא עזר לי פה המון. הגדר שראיתם פה, זה גדר 200 מטר. הוא הביא לי ערבי שבנה לי את הגדר. כן. לא עלה לי כלום כסף. שילמנו מה שעלה. כן. הוא עשה את העבודה מעל ומעבר. הוא הביא לי את כל הבעל מקצוע. אני הייתי אז פה ועד של הבית. כל בעל מקצוע שרציתי, אחי, היה שולח לי, שהביא לי חמרה אדמה, הביא לי אנשים שצבעו את הבית מבחוץ. כל הפעולות בניין של אחי. כל האחים בעצם, אפשר לומר, התארו היטב, התברגו. כן, אבל הכי חשוב אצל כל האחים שלי, שהם היו אנשים ישרים. לא עשו זיגזגים. כל אחד עשה את העבודה שלו, איפה שעבד, במה שהוא עסק, בנאמנות מעל ומעבר. כן. וזה מה שהיה הכי חשוב. גם אצלי אותו דבר. אני פרסתי, הייתי מנהל מפעל זיווד בחולון. אחרי שגמרתי קדנציה של 30 שנה, סגרו שם את המפעל, עברתי למפעל זיווד אלקטרוני בחולון.
הגעתי שם עד גיל 70, ושם היה כבר סידורים אחרים במפעל. הביאו שותף חדש, הגעתי ליום פרישה 70, בגיל 70. אז אני והבוס שלי, הוא בא להיפרד ממנו, שנינו בכינו. כי לא שאני לא יודע מי יודע מה, אני הייתי בעל מקצוע הכי טוב בעולם. תמיד מכל בעל מקצוע טוב יש יותר טוב. זה לא היה עניין. אנחנו אנשים טובים וישרים. יכלו לסמוך עליכם. יכול לסמוך עלינו בעצימת עיניים. כן. ועל זה אני אומר, זה משפחה למופת. ואת כל החינוך הזה, קודם כל זה מאפיין את כל העדה הסורית. אתם לא שומעים היום בבתי סוהר מהסורים. לא שאני בא להלין על אחרים. אני מדבר על העדה שלנו. אנשים ברובם, אנשי עבודה, אנשים טובים וחיים. הכי חשוב, מסתפקים במה שיש. וגידלו ילדים לתפארת. וגידלו ילדים, כן. זהו, אז זה ככה מוביל אותנו באמת לשאלת הסיום, שרציתי לשאול אותך איזה מסר ככה יש לך לתת לנו מניסיון החיים מהשיר שלך. מסר לחיים. קודם כל, להיות אנשים טובים. הרוע מביא אותך למחוזות לא טובים. לצערי הרב זה מה שקורה היום במדינה. זה רוע. זה מה שמוביל אותנו, לצערי הרב. ואני והאחים שלי השתתפנו בכל מלחמות ישראל. אני התגייסתי בגיל 18, התגייסתי לגולני. הייתי 3 שנים בגולני. השתתפתי במלחמת 6 הימים. השתתפתי במלחמת יום כיפור. כל עוד שהייתי בכושר, הייתי במילואים. עשיתי מילואים כל החיים שלי. עד גיל 40 עשיתי מילואים. הייתי בשריון. והכל בטוב. נלחמנו למען המדינה. כמו שיש היום עוד לא היה. לא, אחים שעוזרים אחד לשני, גם כן, את לא שומעת. הם עזרו כל כך יפה. אני אגיד לך מה עזרו. אני, שהתגייסתי לצבא, הייתי בן 18, האחים שלי כולם גדולים ממני. היה לי 3,000 לירות חיסכון. אז אחי הגדול, זה, היה גר פה בנווה שאנן, בבית בעייתי, בשכר דירה והכל. רצה להתקדם, רצה לקנות דירה בחולון. לא היה לו מספיק כסף. באתי לאחי עובדיה, הנה יש לך 3,000 לירות. לא ריבית ולא בנק ולא מנהליים. 3,000 לירות. ככה תקנה את הדירה שלך בחולון. לקח 3,000 לירות, קנה את הבית בחולון. החזיר לי כעבור שנה, שנתיים, החזיר את 3,000 לירות. האח השני, זה מה שאמרתי, קצין בצבא. הוא גם כן רצה לקנות דירה בחולון. מה קורה? לא קורה כלום. הנה 3,000 לירות. אני עוד לא הייתי צריך את הכסף, הייתי בצבא. כך. לקח, תקנה בית. לקח הכסף, קנה בית. החזיר לי את הכסף. אחר כך בא אחי אברהם, זה מקיבוץ הזורע. מה קורה לי? אמרת עצמם, הנה, קח כסף, תקנה בית. לא ריבית, לא בנקים ולא בטיח. הכי חשוב היה אמון. נתתי את הכסף וישנתי טוב בלילה. לא היה מצב שנתתי לו את הכסף ולא ישנתי בלילה. ישנתי טוב בלילה. ידעתי שהכסף יחזור אליי. אז לימים הכסף חזר אליי, ואני המשכתי לעבוד, ואת הבית הזה שאתם יושבים פה, אני קניתי אותו מתי? לפני 60 שנה בערך. ב-32,000 לירות מזומן שמתי פה. האחים שלי עזרו לי, שהייתי צריך, נתנו לי איזה הלוואה. קניתי את הבית הזה ב-32,000 לירות. בלי משכנתה? בלי משכנתה, בלי כלום. 32,000 לירות שמתי פה, קיבלתי את הבית, המפתחות. אני שיפצתי אותו, זה לא נראה ככה. בית משופץ. אני אראה לכם יותר מאוחר, איזה גינה יפה עשיתי מצד שני. אז זה היה
זה המשמעות של החיים, להיות טובים ולעזור אחד לשני. היו לנו שכנים, למשל, בשכונת התקווה, היה לנו שכנים, גרנו לידינו שכנים תימנים. שכנים טובים, מי היה לה טבון, הייתה עופה פיתות, השכנה שלנו. כל יום שישי הייתה בערימה של פיתות, נותנת לנו לאכול. ידעה שלנו משפחה, וכסף לא מי יודע מה זרם אצלנו, אבל אמא שלי לא הייתה טיפוס שתישאר חייבת. הם אהבו את הקובה הסורית שאנחנו עושים. אז הג'וב שלי בקובה, אני הייתי מטגן כל יום שישי, יושב על שרפרף כזה קטן, עם מחבת, עם פרימוס, מטגן את הקובה. טונות של קובה, אמא שלי הייתה מחזירה להם בקובה. לימים הם פתחו מסעדה בשכונת תקווה, את הקובה של אמא שלי רצו להביא למסעדה. אז בסדר, אבל זה היה הכל בסדר גודל... כן, המוני. בגודל שלנו, לא. כן. היינו שכנים טובים. איך אני אגיד לך, שכונת תקווה, היום לא רואים דבר כזה. כן. יום שישי אחרי הצהריים, גומרים את כל העבודות, יוצאים לכביש הראשי, כולם היו יוצאים החוצה, השכנים היו יוצאים החוצה, לקבל את השבת, ומדברים וצוחקים, עד שנכנסת השבת וכל אחד הולך לדרכו. זה היה כל יום שישי בשכונת תקווה.